שלום, זה אני בסרטון השני שלי ובאנבוקסינג על הבובו הראשון. ועל הבובו מהשמיים. טוב, אז פה אתם רואים שיש סימן שאנחנו לא יודעים מה זה, וזה הוורוד הכי גרוע. אז בואו נפתח. וואו, זה קשה. הנה חביתת לבובו שלנו. הנה. הנה חבילה שלי. שנייה. יצא לי לבובו כחול. לבובו. טוב, אז זה היה הסרטון, אז ביי.